ערב טוב לכולם. בשבוע הבא ניפגש עם הרב דוקטור יצחק בן דוד, חירות, שוויון ואחווה, מבט מקראי. והערב נארח את פרופסור רחל ליאור, ידידה ותיקה, ותיקה שלנו, שתמיד מעמיקה בכל נושא, כמה שאפשר לרדת לעומקו, וצריך להקשיב טוב אליה, כי היא לא חוזרת על אף מילה פעמיים. אז צריך להקשיב טוב לכל מילה שהיא אומרת. אנחנו שמחים לארח את רחל, שאנחנו אוהבים אותה. הנושא הוא ספרות ההיכלות, ראשיתה של המיסטיקה היהודית. אז בבקשה רחל. תודה רבה. ערב טוב, אני שמחה לראות את כולם. ואני מבקשת לדבר על נושא שרובו איננו מוכר או מובן לציבור. שלוש המילים, היכלות, מרכבה ומיסטיקה, שייכות לאותן מילים ששמעו אותם, אבל לא ממש מבינים אותם. נתחיל במיסטיקה. מיסטיקה עוסקת בפריצת גבולות. כל דבר שאדם מתאר בכתב או בעלפה, בשירה, בליטורגיה, בסיפור, שהוא רואה בעולמות סמויים מן העין, בעולמות עליונים, בעולמות בחלום, בעולמות שבדמיון. עכשיו, איך אדם רואה ומה אדם רואה, אנחנו איננו יודעים אלא באותו רגע שהוא כותב ושהוא מחלק איתנו את אותם דברים שהוא ראה או חווה. אז ההגדרה הקצרה של מיסטיקה היא פריצת גבולות. כל מה שאתה יכול לפרוץ מעבר לגבולות הזמן והמקום, מעבר לגבולות המרחב, מעבר לגבולות ההיסטוריה, וההתרחשות הזו, כפי שאמרתי, לא היא העומדת למבחן, אלא הקומוניקציה שלה. איך אתה מתאר את מה שראית בחלום או בחזון או בהקיץ או בשירה, בכל דרך שהיא, וזה יכול להיות נבואה וזה יכול להיות חזון, אבל העיקר הוא שאתה כותב את מה שראית, חווית, חלמת, והשני יכול לקרוא. כלומר, המסורת המיסטית היא מסורת כתובה, והנקודה הזו חשובה, משום שאנחנו עוסקים ברב מערכת תרבותית. דהיינו, ספרות ההיכלות היא ספרות שהתחברה במקביל לתקופת המשנה והתלמוד. תקופת המשנה והתלמוד היא תקופה מורכבת מאוד, שעומדת בסימן סוף העולם המקראי. בית שני נחרב בשנת 70. האסון הגדול של מרד בר כוכבא היה בשנות ה-30 של המאה השנייה לספירה. בין שנת 70 לשנת 132 עד 135 התרחשה תמורה עצומה בעולם היהודי. היה צריך להתמודד עם אותם דברים שאף פעם לא התמודדו קודם. עם מציאות שאין בה מקדש ואין בה כהונה ואין בה סדרי משמרות ואין בה מסורת מקראית, היה צריך להמציא עולם חדש לגמרי. לא אדם אחד המציא ולא חוג אחד, אלא כמה וכמה חוגים בעת ובעונה אחת, נאבקו על המרחב התרבותי, על המרחב ההיסטורי, על המרחב הכתוב. לכל אחד היו סדרי עדיפויות אחרים. אגב, בכל תקופה, אף פעם ומעולם לא היה רק כל אחד. אנחנו הרבה פעמים מכירים רק כל הגמוני אחד, כלומר, הכל שהתבלט או הכל שנזכר, אבל תמיד היו גם קולות נוספים, קולות שוליים, קולות שנויים במחלוקת. אלה מעניינים אותי באופן מיוחד. כלומר, לאו דווקא הקול ההגמוני, אלא דווקא הקולות של השוליים. הקולות הנאבקים, הקולות המצונזרים, הקולות הנרדפים, והרקע למאבק, על מה מתפלמסים, על מה נאבקים. התקופה שאנחנו מדברים עליה, כמו שאמרתי, נחשבת כרב מערכת תרבותית. בעת ובעונה אחת נוצרת המשנה ונוצרת התוספתא ומתחילות להיווצר התורה שבעל פה, אבל בעת ובעונה אחת גם נוצרת התפילה, ונוצרת הליטורגיה, ונוצר הפיוט, ונוצרת המיסטיקה. במאות הראשונות של האלף הראשון לספירה, נוצרים מכלולים ספרותיים מרתקים מעניינים ביותר. הם נוצרים במרחבים שונים, הם נוצרים במקומות שונים, זה לא הכל חופף מבחינת זמן, אבל באופן כללי אנחנו מדברים על המאות הראשונות של האלף הראשון לספירה אחרי חורבן המקדש. אני רוצה לשתף אתכם
במסך, רגע. רואים את המסך? אלי, רואים את המסך? רואים. תודה, בסדר גמור. אני רוצה להתחיל, לפני ההסברים, אני רוצה להתחיל לקרוא טקסט מספרות ההיכלות, ואני רק אקדים משפט אחד. ספרות ההיכלות והמרכבה עוסקת בתיאור העולם הסמוי מן העין. המילה מרכבה נגזרת מהביטוי ולתבנית המרכבה הקרובים זהב לשוחחים ופורסים על ארון ברית אדוני, שזה תיאור של מרכבת הקרובים שהייתה במקדש. המקדש איננו אחרי שנת 70 לספירה. כנגד ההיכל הארצי שאיננו, בוראים בדמיון, בספרות, בשירה, שבעה היכלות עליונים. המילה מרכבה מתייחסת לעולם המלאכים, לעולם הסמוי מן העין, וספרות ההיכלות מתחילה מתוך הטענה שנפתח ציר גלוי בין השמיים לארץ, או ציר סמוי בין הארץ לשמיים, ובני אדם יחידי סגולה שקוראים להם יורדי מרכבה, יכולים לעלות בין הארץ לשמיים ובין השמיים לארץ. אני רוצה לקרוא, כמו שאמרתי, כמה שורות שיר, אני רוצה שתשימו לב לעברית יוצאת הדופן ביופיה, ועל השאלה מי כתב אותה אני אענה אחר כך. בינתיים רק נשים לב למה כתוב בה. מי שזוכה לרד במרכבה, כיוון שעומד לפני כיסא הכבוד, פותח ואומר שירה שכיסא הכבוד משורר בכל יום ויום. תהילה, שירה וזמרה, ברכה, שבח והלל, וקילוס ותודה, הודיות, ניצוח, ניגון, הגיון, גילה, צהלה, שמחה וססון, רננות, נועם, ענווה, נוגה, נוי, אמת, צדק ויושר, סגולה, פאר, עוז, אילוץ, אילוז ואילוי, נחת, מנוחה ונחמה, שלווה והשקט ושלום, שעון בטח, טובה, אהבה, חמדה, חן וחסד, ויופי, תואר, אדר וחמלה, זיו, זוהר, זכות, זורח, הופע, עטור נוגה, אור, סיגוף פלאות, וישע, רוקח, רוקח, ממולח מאור או ממולח תואר, נושאי רוממה ותוהרה, זיהיון, עזוז וגבורה וחיל וקדושה, ניקיון, גאווה, גדולה ומלכות, הוד והדר כבודו, תפארת לזהר אריאל, אדוני אלוהי ישראל. מלך מפואר, המאותר בתפארת, המאודר ברקמי שיר, מאותר בהוד, כבוד והדר, עטרת גאות, כתר נוראות, ששמו ערב לו וזכרו סומך לו וכיסאו מפואר לו, והיכלו מהודר לו, וכבודו נחמד לו, הוא נאה לו, ומשרתיו מנעימים לו, וישראל מגידים לו, וזו ונפלאותיו, מלך מלכי המלכים, אלוהי האלוהים, אדוני האדונים, המסוגב בכתרי מלכות, מוקף בענני נגידי נוגה, שבענף הודו כיסה שמיים, הדרו יופיע מרומים, ומיופיו התבערו תהומות, ומתוארו התבערו, ונאום מפליא תוארו, ואיתנים מפוצץ כתרו, יקרים תורת חלוקו, וכל עצים ישמחו בדברו, ירננו פשעים בשמחתו, ובדבריו יזלו בשמים, תורדין ויוצאים יקרים בלהבי אש. כל השירה הארוכה הזו, שגם אם לא יכולתם לעקוב אחרי כל מילה, יכולתם, אני מקווה, להתרשם מהאושר הלשוני. לעולם אל תאמינו שהשפה העברית הייתה מתה. אין מאה, אין, ולו מאה אחת, שאין בה יצירה עברית מפוארת, עשירה, מורכבת. היצירה הזו היא שירה. השירה הזו בונה עולמות סמויים מן העין. אני רוצה לחזור ולהדגיש את מה שהתחלתי. התקופה היא אחרי חורבן המקדש. אלוהים איננו. אלוהים איננו נמצא במקום שהוא היה נמצא לאורך כל העולם המקראי, במקדש, בעיר שהוא בחר לשכן את שמו שם, בהיכל שהוא בחר לשכן את שמו שם, כנגד ההיכל שאיננו, כנגד ירושלים שנחרשה לאיים, ואדריאנוס בנה עליה את המקדש שלו, איליה קפיטולינה, המקדש אלילי, בנו בעלי הסוד, יורדי המרכבה,
שבעה היכלות עליונים, כולם נבנו ללא יוצא מן הכלל, בכוח המילה הכתובה. שפע של יצירה מדהים, עושר מילולי, עברית נהדרת, כל כולה עוסקת בעולמות עליונים. הם אינם עוסקים בעולם הזה, הם אינם עוסקים בהלכות, הם אינם עוסקים בביאורי פסוקים, הם אינם עוסקים בפרשנויות, הם עוסקים בדבר אחד ויחיד, בעולם הסמוי מן העין. את העולם הסמוי מן העין הם בוראים במילים, בשירים. איפה זה מתרחש? בזיקה למה זה מתרחש? קודם כל נתחיל ונראה את מראה המקום של השיר הזה שקראתי. הטקסט שממנו קראתי שמו היכלות רבתי. הספרות הזו נקראת ספרות ההיכלות, כי יש בטקסטים שקוראים לה היכלות רבתי, היכלות זוטרתי, ספר ההיכלות ועוד. עכשיו, המהדורה האחרונה, זו שמקובל להשתמש בה היום במחקר, נמצאת בסינופסיס לספרות ההיכלות, שערכו ביחד פטר שפר ומרגרט שלוטר וג'ורג' פון מוטיוס, אחר כך יותר מאוחר הפירוט המלא יוזכר. כל הטקסטים, שבעה טקסטים של ספרות ההיכלות, שבעה כתבי יד מקבילים, ערוכים בשבעה טורים אחד ליד השני, כדי שאפשר יהיה לתקן מילים שבמסורת כתבי היד השתמשו בהעתקה. כלומר, אותו טקסט מופיע שבע פעמים משבעה כתבי יד שונים. לטקסט, הכותרת הכללית שלו היא היכלות רבתי, אבל יש היכלות רבתי, כתב יד מינכן וכתב יד אוקספורד וכתב יד דרופסי וכתב יד הונגריה, כלומר, יש כתבי יד שונים מספריות שונים בעולם. כמה קדומים כתבי היד האלה? חלק מהאלף הראשון לספירה, מן הגניזה, מסוף האלף הראשון, חלק מהאלף השני, מכתבי יד של חסידי אשכנז באירופה, ספרות ההיכלות הועתקה במקומות שונים, בחוגים שונים, כולה נחשבת ספרי קודש. היא ספרות שהתחברה סביב עולם בית הכנסת. היא קשורה לקדושה, היא קשורה למלאכים, היא קשורה למקדש, היא קשורה לכהנים, היא קשורה לחוגים, שרצו להנציח את העולם שהיה ואיננו. ואני חוזרת ואומרת, כנגד ההיכל הארצי הם בנו בשירתם שבעה היכלות עליונים. כנגד הכהנים שחדלו מלשרת, הם בנו משמרות של מלאכים, מלאכי השרת. כנגד הדברים שהיו עיקרה של עבודת הקודש, כנגד הקורבנות, הם כתבו תפילות, כנגד הלוח המקודש, הם יצרו לוח שנשמר על ידי המלאכים, כל עבודת הכהנים מתוארת כעבודת מלאכים. הם לא המציאו את זה, הם ממשיכים כאן מסורת עתיקה, שקוראים לה מסורת המרכבה. איכן מתחילה מסורת המרכבה? היא מתחילה בזמן חורבן בית ראשון. כלומר, מסורת המרכבה שאני מדברת עליה כרגע, של ספרות ההיכלות, היא תוצאה של חורבן בית שני, אבל מסורת המרכבה העתיקה, הכהנית, מתחילה בחורבן בית ראשון, כאשר הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן, הוגלה לבבל ושמע על האסון של המצור על ירושלים, נבוכדנצר, חורבן בית ראשון, והוא אומר לשומעיו בבבל, שהוא זכה לראות מחזה על נהר כבר, ובמחזה הוא ראה קרובים ואופנים וגלגלים וכל מיני דברים שהיו בחצרות המקדש, במקדש שלמה, במקדש שתכנן דוד ובמקדש שבנה שלמה בנו. המקדש, על פי ההיסטוריוגרפיה המקראית, אני נסמכת כאן רק על ההיסטוריוגרפיה המקראית, על פי ההיסטוריוגרפיה המקראית, המקדש נבנה במאה העשירית, עמד על תילו במאה התשיעית, השמינית, השביעית והשישית, בראשית המאה השישית, הוא נחרב בידי המלך נבוכדנצר מבבל, שהגלה את הכהונה לבבל, וכתוצאה מהחורבן של הבית הראשון, יש לנו את דבריו של הנביא ירמיהו, יש לנו את מגילת איכה, יש לנו את דבריו של הכהן יחזקאל, אגב גם הנביא ירמיהו היה כהן וגם הנביא יחזקאל היה כהן, כל אחד מהם הגיב בצורה אחרת על החורבן. המסורת ששמה מסורת המרכבה
מתחילה עם הנביא יחזקאל, ומיד נראה אותה. אבל לפני שנגיע ליחזקאל, אני רוצה להקריא לכם משפט אחד יוצא דופן, מספרות ההיכלות, מהיכלות זוטרתי, שבה אחד מגיבורי ספרות ההיכלות, שיש לה גיבורים ארציים וגיבורים שמיניים, לגיבור הארצי המרכזי שלה, קוראים רבי עקיבא, זה שאתם מכירים אותו, מארבעה נכנסו לפרדס, נחזור לזה, והגיבור השני שלה הוא רבי ישמעאל, כהן גדול. לגיבור השמימי שלה קוראים חנוך בן ירד ומטטרון. כל השמות האלה ייזכרו לאלן ויוסברו לאלן, אבל בינתיים אני רק רוצה להקריא לכם משפט בסעיף 2 לפניכם. כאשר עלה עקיבא לשמיים, או ירד במרכבה, אלה שני מושגים חופפים. כשמישהו עולה לשמיים דרך העמוד הידוע ליודעי חן, חן זה חוכמת הנסתר, אומרים עליו שהוא ירד למרכבה. מה זה ירד למרכבה? זה לא ירד כמו דיסנד, זה ירד כמו לרדות, כמו לשלוט על עולם המרכבה, כמו רדו בדגת הים וכבשוע. יורד מרכבה זה מי ששולט בסוד הירידה למרכבה או בסוד העלייה למרכבה. כאשר עלה רבי עקיבא לשמיים ואמר לחבריו שהוא זכה לראות שבעה היכלות עליונים, והוא ראה את היושב על הכיסא, והוא ראה עולמות שאחרים לא ראו, הם שאלו אותו, איך הוא נראה? ספר לנו מה ראית. ענה להם רבי עקיבא, ומכאן אני מקריאה בסעיף 2, אמר רבי עקיבא, כביכול כמותנו, והוא גדול מכל, וזהו כבודו שנסתר מפנינו. הוא עצמו, הקדוש ברוך הוא עצמו רומי שרית אלמה, כלומר כבודו מלא עולם. כעין השמש, כעין הירח, כעין הכוכבים, כפני אדם, וסבר קלסתר פניו כדמות הרוח וכצורת נשמה, שאין כל בריאה יכולה להכיר בה, וגבייתו כתרשיש, תרשיש זה אוקיינוס בעברית, וגבייתו כתרשיש, מלוא כל העולם, שאין קרובים ורחוקים מכירים. אני אחזור ואקרא. שואלים את רבי עקיבא, מה ראית? והוא עונה, כביכול כמותנו הוא, כלומר יש לו איזשהו צביון אנושי, אבל הוא גדול מכל, וזהו כבודו שנסתר מפנינו. ראיתי אבל הוא נסתר. הוא עצמו כבודו מלא עולם, כעין השמש, כעין הירח, כעין הכוכבים, כפני אדם. אבל כשאתה שואל איזה מין פנים יש לו, הוא אומר משפט נפלא, כאן באותיות מודגשות, וסבר קלסתר פניו כדמות הרוח וכצורת נשמה. מישהו ראה רוח? מישהו ראה צורה של נשמה? לא. אבל פניו של האל הם כדמות הרוח וכצורת נשמה, שאין כל בריאה יכולה להכיר בה. הציטוט הזה הוא מהיכלות זוטרתי, ספר נוסף אחרי היכלות רבתי, זה נחשב הטקסט הכתוב, הקדום ביותר של ספרות ההיכלות, הוא מכתב יד ניו יורק. עכשיו, לפני שנמשיך בהקשר ובהסבר, אני רוצה להקריא שוב עוד שיר משירת ההיכלות. הם מתארים את המלאכים בעולמות העליונים, מה הם עושים, איך הם מכהנים בשבעה היכלות עליונים, מתארים את יופיים, מתארים את עבודתם. עטורי פאר מוכתרי כתרים, מרנני עליון בשיר גילה, רוממו אתם לאדון להווה, כי בשכינת שכינה הדר הדרי חדרי חדריו אתם חונים. הפלי את שמכם משם משרתיו, הבדיל אתכם ממשרתי מרכבה. המזכיר שם אחד מכם, אש לוהטת, להווה סובבת, שלהבת מקפת. גחלי אש, גחלי זיו מנצות, כדבר שנאמר, קדוש, קדוש, קדוש. מחמדי נורא, ברורי עליון, נשואי פנים, הדורי שיחה, נעימים ונחמדים בעיני שדי, אומרים ונשמעים לפני מלך מפואר, משרתי הדריו נקראים, מלך הדור יושב בחדרי היכל דממה, אימה ויראה, קדושה וטוהרה, כדבר שנאמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. זה ציטוט מהיכלות רבת, ומראה המקום הוא סינופסיס לספרות ההיכלות. אוקיי, שמענו את העברית של ספרות ההיכלות.
בואו ננסה להבין מאיפה מתחיל מושג המרכבה. ראיתם מקודם, אני אחזיר שנייה אחת לשורה, הבדיל אתכם ממשרתי מרכבה. המילה מרכבה מקורה בספר דברי הימים א', כ"ח, י"ח. דוד נותן הנחיות לשלמה בנו, לפי הטקסט הכהני דברי הימים, והוא נותן לו הנחיות איך לבנות. הוא מתאר מבחוץ פנימה. כל ספר כ"ח, כל פרק כ"ח בדברי הימים א', הוא תיאור מפורט שמנחה דוד את שלמה בנו ביחס לבניין המקדש מבחוץ הפנימה. בסוף הפרק הוא אומר כך, ולמזבח הקטורת זהב מזוקק במשקל, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. אנחנו עכשיו נתעכב רגע לפסוק הזה. איפה נמצא מזבח הקטורת? אלה מכם שבקיאים בחומש זוכרים שספר שמות מתאר בפרטי פרטים את מה מצוי במשכן. מניין אנחנו יודעים מה מצוי במשכן? מי בנה את המשכן? על פי איזו תבנית בנו את המשכן? התשובה היא, משה בן אמרם בן קהת בן לוי, נלקח לשמיים, עלה על הר סיני, וזכה לראות את תבנית המרכבה. מה זה מרכבה? מרכבה אלה הכרובים, הכרובים שפורסים כנף על הכפורת, יש שני כרובים, לכל אחד מהכרובים יש כמה כנפיים, הכנפיים שלהם נוגעות זו בזו, הכרובים עומדים על הכפורת. המשפט שחשוב לנו מהתיאורים הנפלאים בספר שמות, בפרקים ו' וז', זה איך ו' וז' זה ספר מלכים, הפרקים החשובים בספר שמות שמתארים את מה שמשה ראה על ההר, נאמר על התיאור שם, ככל אשר הוראת בהר. המילה תבנית חוזרת בספר שמות חזור ושנו. משה הוראה את תבנית המזבח, משה הוראה את תבנית המנורה, משה הוראה את תבנית הכפורת, משה הוראה את תבנית הקרובים, כלומר הקרובים הם מה שמשה הוראה בהר וכל מה שנמצא בקודש הקודשים. שום דבר הוא לא מנחה מרוחו שלו, הוא מנחה את בצלאל בן אורי, בן אחותו מרים, לבנות את אותה תבנית שהוא הוראה בהר. כשבצלאל דואג מאוד איך הוא יעשה דבר מה שהוא עצמו לא ראה, אומר לו אלוהים, אני אמלא אותך בינה, חוכמה ודעת ורוח אלוהים. כלומר, משה הוראה. משה יבאר לבצלאל מה הוא הוראה בהר. לבצלאל הדואג איך הוא יתרגם את המראה שהוא לא ראה ומשה ראה, כלומר מראה שהוא מתווך לו על ידי מילים, אלוהים אומר, אל דאגה, אני אמלא אותך חוכמה, בינה ודעת ורוח אלוהים. זה דרך אגב המקור לראשי התיבות של חב"ד, חוכמה, בינה ודעת ורוח אלוהים. מכל מקום נחזור רגע לפסוק בספר דברי הימים. המזבח או המזבח, מזבח הקטורת מצוי במשכן. אחר כך הוא יהיה במקדש. דוד אומר לשלמה ולמזבח הקטורת זהב מזוקק במשכן. מה שיש בקודש הקודשים עשוי זהב. עכשיו אחרי שהוא מנחה אותו בדבר הזהב המזוקק למזבח הקטורת, הוא עובר לחלק שמעניין אותנו. ולתבנית המרכבה הקרובים, זהב. המרכבה היא הקרובים. הקרובים עשויים זהב, כמו המזבח. כל מה שהוראה בשמיים בספר שמות היה עשוי זהב. עכשיו דוד מתרגם את אותם דברים שמשה לפניו תיאר בספר שמות, הוא אומר לשלמה בנו, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. אני חוזרת מהסוף להתחלה. אנחנו נמצאים בקודש הקודשים. לקודש הקודשים קוראים דביר וקוראים קודש הקודשים, או בניחל למזבח. בתוך קודש הקודשים מצוי מזבח הקטורת, מצויה המנורה, מצוי במרחב של קודש הקודשים, לפני הפרגוד ואחריו, מאחורי המסך, מאחורי הפרגוד, מאחורי ה...
בפרוכת מצויים רק ארון הברית שבתוכו לוחות הברית, הכפורת, הכל עשוי זהב, ועליה שני הקרובים שעומדים פורסים את כנפיהם. לכל המכלול הזה קוראים מרכבה. במילה קצרה, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. עכשיו, אנא אל תטעו, אין שום קשר בין המילה מרכבה כמשהו ש... סוסים רתומים אליו בכלל. מרכבה זה מלשון להרכיב, משהו שמורכב מהרבה מאוד חלקים. המרכבה מורכבת מארון הברית, מהמוטות שיש על ארון הברית, מהטבעות שיש על ארון הברית, מהכפורת שמכסה את ארון הברית, מלוחות הברית שבתוך ארון הברית, ומהקרובים פורסי הכנפיים שניצבים זה מול זה על ארון הברית. כל המכלול הזה במילה אחת נקרא תבנית המרכבה. כשאומרים לרדת למרכבה או לעלות למרכבה או משרתי מרכבה, מתייחסים למרכבה השמיינית, שהיא התבנית שאותה משה הוראה בהר. כלומר, מה שנמצא בקודש הקודשים במשכן, ומה שנמצא בקודש הקודשים במקדש, מבוסס על התבנית השמיימית של המרכבה שמשה הוראה בהר. המסורת הכהנית של ספר שמו, בדבר התבנית השמיימית של כל מה שנמצא בקודש הקודשים, והמסורת הכהנית של יחזקאל, של המרכבה שהוא ראה בשמיים, שהיא אותה מרכבה שמשה הוא ראה בהר, זה רצף כהני אחד שמיוסד על ההנחה שכל דבר בקודש הקודשים במקדש מיוסד על תבנית שמימית. אשר על כן, כאשר נהרס המקדש הארצי, בית ראשון בתשעה באב, וכאשר נהרס המקדש השני, בית שני בתשעה באב גם כן, נולדים שלושה דברים. נולד המשיח במגילת איכה ובסנהדרין ובמדרשי גאולה ובאיכה רבה. נולדת השכינה במגילת איכה, אבל כרגע אנחנו לא בעניין, לא המשיח ולא השכינה, זה נושא להרצאה אחרת. ונולדת תבנית המרכבה השמימית במסורת המרכבה של הנביא הכהן יחזקאל. מכאן אנחנו עוברים לסעיף 5, לנוסח חזון המרכבה של הנביא יחזקאל. אני מקווה שכולכם מכירים או זוכרים לפחות במעומעם את פרק א' ופרק י' ביחזקאל, שהם נקראים במסורת חזון המרכבה של הנביא יחזקאל. במסורת המסורה שלנו המילה מרכבה איננה נמצאת. אבל בין מגילות מדבר יהודה, שכולן ללא יוצא מן הכלל כתבי קודש, יש לנו את נוסח ספר יחזקאל לפני נוסח המסורה, כלומר נוסח קדום ועתיק שאומר ככה. אני כעת קוראת בסעיף 5, ואני קוראת ממגילות מדבר יהודה 4Q385. אני מתחילה התיאור של מה שראה יחזקאל. תזכרו שהמילה ראייה בהקשרים האלה מתחילה מכל אשר הוראת בהר בספר שמות. מה שאלוהים אומר למשה, אתה תעשה את כל אשר הוראת בהר. עכשיו יש לנו רואה חדש, הרואה הוא יחזקאל, המראה אשר ראה יחזקאל על נהר כבר ראה. עכשיו, זה המשפט הפותח, כאילו הכותרת, המראה אשר ראה יחזקאל אל על נהר כבר, ומכאן יחזקאל בגוף ראשון. ויראה והנה נוגה מרכבה. אצלנו יש את הביטוי נוגה, אבל אין את הצירוף נוגה מרכבה. בנוסח מדבר יהודה של ספר יחזקאל כתוב במפורש נוגה מרכבה. ויראה והנה נוגה מרכבה וארבע חיות. תזכרו בבקשה את המספר ארבע ואת הביטוי חיות. חיות זה חיות הקודש כאן. זה creatures, זה לא animals, זה creatures. זה משהו שיש בו חיים. ויראה והנה נוגה מרכבה וארבע חיות. חיה חוברת אל חיה ובלכתן לא יישא בו. ובחיות היה נשמה, גם זה אצלנו לא כתוב. עוד פעם נקרא את כל המשפט ברצף. ויראה והנה נוגה מרכבה וארבע חיות. חיה חוברת אל חיה ולכתן לא יישא בו.
ובחיות היה נשמה, ופניהם זה בעיקר זה, ומראה הפנים אחד, ארי אחד נשר ואחד עגל ואחד של אדם. והייתה יד אדם מחברת מגבי החיות, ודבקה בכנפיהן, והאופנים ארבעה, ואופן חובר אל אופן בלכתן, ומשני עברי האופנים גחלי אש, והיה בתוך גחלים חיות כגחלי אש בוערות, והיא מתהלכת בין האופנים והחיות והאופנים, ויהי מעל ראשם רקיע כספיר, כעין הקרח הנורא, ויהי קול מעל לרקיע. זה נוסח חזון יחזקאל שנמצא בין מגילות מדבר יהודה. אני רוצה לבאר רגע את מראי המקום. אתם רואים שכתוב כאן 4Q385. כל אחד מאלף הקטעים של מגילות מדבר יהודה מסומן בסימון שמתחיל במספר, אנחנו קוראים משמאל לימין, המספר הראשון הוא תמיד מספר המערה. יש 11 מערות בקומרן שנמצאו בהן מגילות שלמות, או קראי מגילות, או חלקי מגילות. בגלל שנמצאו מגילות קרועות למרבה הצער בידי הבדואים, המגילות היו שלמות ויפהפיות ועטופות כספרי תורה, אבל בשעה שהתגלו המגילות ב-47, יצאה שמועה שיש מי שמוכן לשלם הרבה עבורן, התחילו הבדואים לקרוא אותם לקראים כדי להגדיל את הערך של המחירה, פשוט טרגדיה. בגלל זה לקח כל כך הרבה זמן לחבר את קראי המגילות. זכינו ודורנו, יש לנו מהדורה עברית יפהפייה שערך אלישע קמרון, קוראים לזה מגילות מדבר יהודה, זה יצא בהוצאת יד בן צבי בשלושה כרכים. כל הקטעים שאני אקרא מהמגילות, כולם נמצאים במגילות מדבר יהודה, במהדורה של אלישע קמרון, פרופסור אלישע קמרון מבאר שבע, שערך את הקטעים העבריים על פי מיטב הטכניקות של קריאת כתבי יד ושילוב כתבי יד, ומה שפעם לא רואים בעין אבל רואים באינפרה אדום. יש לנו כעת טקסטים טובים ככל שרק אפשר, שמשלימים על ידי קראים מנוסחים שונים, ואז אנחנו יכולים לראות, כאילו במקום שאתם רואים סוגריים מרובעים בתוך הטקסט, זאת אומרת שהיה חור, אבל יש השלמה ממגילה מקבילה. מכל מקום, לענייננו, 4Q385, 4 זו המערה הרביעית, Q זה קומרן, תמיד כל מה שנמצא בקומרן מתחיל ב-Q, מה שנמצא במסד, במצדה, מתחיל ב-M, אבל Q זה קומרן. 4Q המערה הרביעית מקומרן, במערה הרביעית מצאו המון טקסטים, לכל טקסט יש מספר, 385 זה המספר של חזון יחזקאל. עכשיו כאמור, כל הטקסטים בעברית מצויים בשלושת הכרכים של מגילות מדבר יהודה. אני חוזרת לטקסט. המראה אשר ראה יחזקאל אל על נהר כבר, והראה והנה נוגה מרכבה. במרכבה יש חיות, החיות הן חיות הקודש. חשוב לנו מאוד שיש ארבע. ארבע כנגד ארבע רוחות השמיים, כנגד ארבעת הכיוונים, כנגד ארבע עונות השנה. אם אתם חושבים על זה, אז בכל חלק של המרחב הקוסמי העצום, אחת מעונות השנה נמצאת. אם אנחנו אומרים דרום, צפון, מזרח, מערב, קיץ, חורף, אביב, סתיו, בכל אחת מרוחות השמיים נמצאת עונה אחרת, אם אנחנו מסתכלים על הקוסמוס הגדול הגלובלי. העניין של המרכבה הוא בכל המרחב כולו, במרחב הקוסמי. היא מיוצגת על ידי ארבע חיות הקודש, שהן ממדים אדירים. זה לא חיה שדומה לשום חיה שאנחנו יכולים לדמות בעינינו. אלה מידות קוסמיות של פרסאות על פרסאות, של אלפי קילומטרים או מיליוני קילומטרים, משהו שעולה על כל דמיון אנושי. הניסיון הוא ליצור קשר בין המרחב הקוסמי האינסופי, הארבע כיווני, ובין הייצוג של זה במקדש, במשכן ובעולמות העליונים. אז יש לנו, והנה נוגה מרכבה, מרכבה כמו שאמרתי, זה כל מה שמורכב מחיות הקודש, מהקרובים, מהארון, מלוחות הברית, בשמיים ובארץ. כרגע, כשאנחנו מדברים, כשיחזקאל מדבר, אין יותר מקדש, אין יותר ארון, אין יותר קרובים, כל זה נלקח לבבל,
נבוכדנצר הרס את המקדש ולקח כל מה שהיה מזהב, ואין יותר מקדש ארצי. אבל הנביא הכהן יחזקאל אומר, אני ראיתי את התבנית השמימית, אל תתאבלו, אל תצטערו, מה שנהרס בארץ מצוי בקיום נצחי בשמיים. ואני ראיתי את החיות האלה, שהן חוברות אחת אל השנייה, חוברות אחת אל חיה, ובלכתן לא יסבו, ובחיות היה נשמה, ופניהם זה בעיקר זה. עכשיו, הנקודה הזו חשובה. מה שהיה במשכן, ככל שהבנתנו המוגבלת מגעת, היה משהו, דמוי פסל, הקרובים עשויים, עשויים מזהב או עשויים מעץ מצופה זהב, אבל הם משהו שככל שהשגתנו המוגבלת מגיעה, זה משהו שהוא מעשה ידי אדם, מעשה ידיו של בצלאל, ואין בו רוח חיים, אבל בתבנית האלוהית של הקרובים של המרכבה, לכל חלקי המרכבה יש רוח חיים. הוא אומר, וארבע חיות, חיה חוברת אל חיה, ובלכתן, אני חוזרת, זה חיות הקודש, כן? חיה חוברת אל חיה, ובלכתן לא יסבו, ובחיות היה נשמה. עכשיו שימו לב, ביחזקאל פרק י' אומר הנביא הכהן, החיות האלה הם הקרובים. אני קורא להם, אני נודע לי בחזון שאותם חיות שראיתי בפרק א', שמם הם הקרובים. כלומר, כל מה שהוא אומר כאן על החיות, דמו לכם שהוא מדבר על הקרובים. הוא אומר, ובחיות היה נשמה. ופניהם זה בעיקר זה, ומראה הפנים אחד, כלומר למכלול הגדול של המרכבה, לקרובים יש איזושהי צורה של ראש, לראש יש פני אריה אחד ונשר ואחד עגל ואחד של אדם, והייתה יד אדם מחברת מגבי החיות ודווקא בכנפיהן, והאופנים ארבעה, ואופן חובר אל אופן בלכתן, ומשני עברי האופנים גחלי אש, והיה בתוך הגחלים חיות כגחלי אש בוערות, והיא מתהלכת בין האופנים, והחיות והאופנים, ויהי מעל ראשם רקיע כספיר, כעין הקרח הנורא, ויהי קול מעל הרקיע. עכשיו, כל המכלול הזה כולו נמצא בעולמות עליונים. יחזקאל רואה את המכלול הזה משתקף בנהר כבר. הוא לא רואה את זה במישרים, כמו משה שהוא ראה בהר, הוא רואה השתקפות של כל היופי, הפועם והחי והזז והמורכב הזה, בנהר כבר שזו תעלת מים גדולה בבבל, במקום שהוא נמצא. במאה השנייה לפני הספירה, אומר לנו הנביא הכהן יהושע בן סירא, הוא מתאר את הנביא הכהן יחזקאל, הוא אומר במשפט מצומצם בספר בן סירא, יחזקאל ראה מראה ויגד זני מרכבה. סגל המהדיר של ספר בן סירא השלם אומר, המילה זנים יכולה להתפרש ממינים, כמו שאנחנו אומרים, זנים שונים של בעלי חיים או פירות או עצים, זנים כמו מינים, היינו ארבעת הסוגים השונים של חיות המרכבה, זאת אפשרות פרשנית אחת, או הזני מרכבה בספר בן סירא, יכול להיות שזה שם עצם מהפועל הזין את עיניו בזיו השכינה. כלומר, זה יכול להיות מראות מרכבה, לא זני מרכבה כסוגים, אלא זני מרכבה מהזין, כלומר, הזין את עיניו זה הסתכלות בקודש, היא בדרך כלל אסורה. והמראה שראה יחזקאל הוא בדיוק הסתכלות בקודש, אבל לא במישרין, אלא דרך השתקפות בנהר כבר. עכשיו אני רוצה לראות מהו השלב הבא. אז אם השלב הראשון זה מראה המרכבה של יחזקאל, השתקפות של המרכבה השמימית בנהר כבר, מהו השלב השני? אם השלב הראשון הוא תגובה לחורבן בית ראשון, להבטיח לצופים ולשומעים שלמרות שהמקדש הארצי חרב, הוא מצוי בתבניתו השמימית במלוא חיותו וקדושתו ויפעתו ויופיו בעולם השמימי, בשלב השני אנחנו עוברים למשהו שונה לחלוטין. אנחנו עוברים למצב שבו חלה התפלגות גדולה בעם. מגילות מדבר יהודה אומרות לנו, ויתקרא העם על התורה ועל הברית. אני לא אכנס מקוצר הזמן לנסיבות הקרע, אני רק אומר משפט היסטורי אחד. בשנת 175 לפני הספירה, כבש המלך אנטיוכוס אפיפנס את ירושלים, בדרכו מאנטיוכיה למצרים וממצרים לאנטיוכיה, אנטיוכיה זה היה
המקום של המלכים הסלבקים, יורשי אלכסנדר מוקדון, ומצרים היו התלמים יורשי אלכסנדר מוקדון במצרים. היה מתח רב בין בית תלמי ובית סלבקוס, המלך אנטיוכוס רצה לכבוש את מצרים, וארץ ישראל פשוט נמצאת בדרך בין סוריה ובין מצרים. בכל מיני נסיבות שקצרה יריעה מלהיכנס אליהם, תוכלו לקרוא את כל הפרטים בשני ספרי המכבים, מכבים א' שערך אוריאל רפפורט, מכבים ב' שערך דניאל שוורץ, יש שם את כל התיאור ההיסטורי המפורט. לענייננו חשוב רק דבר אחד, אנטיוכוס אפיפנס הדיח את הכהן הגדול האחרון מבית צדוק, חוניו בן שמעון, ודרש ממנו להחליף את לוח המקדש, לא מטעמים דתיים, אלא אך ורק מטעמים של גביית מיסים. כמו כל שלטון, הוא רצה לגבות מיסים על פי הלוח שלו. הכהן הגדול האחרון מבית צדוק, זה שבן סירא אומר עליו, ברוך הבוחר מבני צדוק לכהן, הכהן הגדול האחרון מבית צדוק סירב למלך ואמר לו, אינני יכול להחליף את לוח המקדש, זה הלוח שכל עבודת הקודש מבוססת עליו. המלך הדיח אותו ואמר לו, כאן אין דמוקרטיה, כאן אני המלך, והוא מינה כהנים מתייוונים. זה הרקע למלחמת זה הרקע לכהונה המתייוונת של יזוד, מנלאוס ואלקימוס, וזה הרקע למלחמת החשמונאים, שיצאו להילחם נגד הכהנים המתייוונים שמינה המלך אנטיוכוס מורת כסף, אבל בתום מלחמת החשבונאים בשנות ה-60 של המאה השנייה לספירה, נוצרה סיטואציה איומה שבה יורשי אנטיוכוס מינו לכהנים גדולים את בית חשמונאי שלא הייתה להם שום זיקה לכהונה הגדולה, ובית צדוק המודח עזב את המקדש, לקח איתו את ספריית המקדש, והתחיל לכתוב יצירה מיסטית חדשה שקוראים לה מסורת המרכבה פרק ב'. אם מסורת המרכבה פרק א' זה יחזקאל, חזון המרכבה של יחזקאל, פרק ב' הוא הכהנים לבית צדוק, מהם יחזקאל גם הוא מהם, פרקים הם ד' ומח' ויחזקאל הם בשבח בית צדוק. בפרק ב' הכהנים לבית צדוק כותבים ספרייה שלמה שקוראים לה ספרות המרכבה, והם מתארים את עצמם ככהנים שעובדים מול כהני קורב בשמיים. למלאכים הם קוראים כהני קורב, כנגד ההיכל המחולל. אנחנו נמצאים עכשיו בבית שני, אבל המקדש מחולל, הוא בנוי אבל מחולל. הם עזבו את ירושלים, לקחו איתם את ספריית המקדש, והם המשיכו ליצור ללא הרף. הם כתבו מאות ספרים, והם כתבו אלפי שורות שיר. נקרא עכשיו דוגמה אחת מספרות המרכבה של הכהנים לבית צדוק, בטקסט שנקרא שירות עולת השבת. הכהנים מייחסים את השירים האלה לנעים זמירות ישראל, דוד המלך. מכל מקום, באשר לזהות הכותבים, אין לנו ודאות, אבל יש לנו ודאות ביחס לתוכן. בסעיף 7 מתארים הכותבים, הכהנים לבית צדוק, או דוד המלך, נעים זמירות ישראל, מתארים את המלאכים בשמיים, הם קוראים להם כהני קורב. קורב זה מלשון קורבן. הכהנים בשמיים נקראים כהני קורב. אז הם מתארים כך, לא התמהמהו בעומדם, דבירי כל כהני קורב, כהני קורב אלה המלאכים. בחוק התקלקלו לשרת מושב כיסא מלכותו בדבירי כבודו. אני חוזרת, בשמיים יש דביר. בארץ היה דביר, או עכשיו, אם יש או אין דביר בבית שני, זו שאלה, אבל היה קודש קודשים כזה או אחר, אלא שלא היו בו קרובים, כי הקרובים נלקחו בבית ראשון. מכל מקום, לגבי הכהנים לבית צדוק, שיחזקאל היה מהם, והם ממשיכים את מורשתו, יש דביר בשמיים, ולהם יש קשר אמיץ עם כהני קורב השמימיים, כהני בית צדוק וכהני קורב קוראים זה לזה. עכשיו, אלה של בית צדוק מתארים את כהני קורב בשמיים, ולא התמהמהו בעומדם, דבירי כל כהני קורב, בחוק התקלקלו לשרת מושב כיסא מלכותו בדבירי כבודו, לא ישבו, מרכבות כבודו, הנה עוד פעם מושג המרכבה, מרכבות כבודו, קרובי קודש, מרכבה וקרובים זה מילים נרדפות,
מרכבות כבודו, רובי קודש, אופני אור בדביר, רוחות אלוהי טוהר, קודש מעשי פנותו, ממלכות מושבי כבוד למרכבות כנפי למרכבות כנפי דעת, גבורת פלא, אמת וצדק עולמים, מרכבות כבודו בלכתמה לא יסבו לכל. עכשיו, הטקסט הוא 4Q405, מהמערה הרביעית מקומרן, 405 אלה שירות עולת השבת. הטקסט נמצא ב-DJD, The Discoveries of the Judean Desert, מספר 11 בעמוד 345. מכל מקום לענייננו, יש נקודה אחת שאני רוצה להזכיר. איפה אנחנו מכירים את הקרובים? האזכור הראשון של הקרובים, אולי זכור לכם, מצוי בסיפור גן עדן. בספר בראשית נאמר לנו שהקרובים ניצבים בגן עדן, פתח גן עדן, ובידם חרב אש או משהו מאש שמונע את החזרה של בני האדם אל גן עדן. הקרובים נזכרים בספר בראשית. הקרובים בגן עדן נזכרים במסורת המיסטית לכל אורכה. גן עדן הוא התבנית של המקום המקודש לפי הכהנים. נחזור עוד אליו, אבל תזכרו דבר אחד מעניין. יש קרובים בגן עדן, יש קרובים בקודש הקודשים, יש קרובים בשמיים שאותם ראה משה, יש קרובים בתבנית המרכבה בספר דברי הימים, ויש המון קרובים אצל יחזקאל הנביא הכהן ואצל מי שכתב את שירות עולת השבת, על פי מגילת תהילים, דוד המלך נעים זמירות ישראל, מגילת תהילים בקומרן, הוא זה שכתב אותה. מכל מקום, הדבר שחשוב לנו זה שאותם מרכבות כבודו, קרובי קודש, אופני אור בדביר, רוחות אלוהי תואר, קודש מעשי פדותו, ממלכות או ממלכות מושבי כבוד למרכבות כנפי דעת, גבורת פלא, אמת וצדק עולמים, מרכבות כבודו, בלכתמה לא יסבו. עכשיו תנסו לתאר לכם איך ארבעה כיוונים שונים הולכים בעת ובעונה אחת. תנסו לדמיין את המרחב הקוסמי, כאילו מרכבה ענקית מתפרסת מאיזשהו מרכז משותף, לצפון, לדרום, למזרח, למערב, לכל ארבע רוחות השמיים. עכשיו אנחנו נקרא עוד שיר אחד על הקרובים ועל המרכבה, משירות עולת השבת, וכאן אני רוצה להתעכב רגע אחד על השורה הראשונה. למשכיל, אתם מכירים את הביטוי הזה מתהילים כמובן, למשכיל שיר עולת השבת 12, באחד ועשרים לחודש השלישי. שנה אפשר לדבר על השורה הזאת, אני רק אדבר בקיצור נמרץ. שיר עולת השבת הוא השיר שהיו הכהנים שרים על פי מגילת תהילים מקומרן. כל שבת משבתות השנה, נעים זמירות ישראל כתב עבורה שיר. כך כתוב בטור שחותם את מגילת תהילים מקומרן. לכל אחת מ-52 שבתות השנה כתב דוד בן ישי שיר, ואנחנו מצאנו בין מגילות מדבר יהודה את הרבע הראשון מ-52 שבתות השנה. אמרתי קודם, הדגשתי את המספר 4 ואת 4 כיוונים ו-4 רוחות. השנה מחולקת ל-4 רבעים. כל רבע מקביל לאחת מ-4 רוחות השמיים. תעלו רגע בדמיונכם תמונה שכולכם מכירים. הפסיפסים, הפסיפס של חמת טבריה או הפסיפס של בית אלפא או של כל מקום אחר בארץ, היכן נמצאים הפסיפסים? הפסיפסים נמצאים בבתי הכנסת. איך קוראים לבתי הכנסת? מקדש מעט. למה קוראים להם מקדש מעט? כי זה המקום ששומרים בו את המסורת הכהנית. רק בבית הכנסת אומרים קדושה, רק בבית הכנסת אומרים קדושה עם המלאכים, רק בבית הכנסת קוראים לכהנים ראשונים לתורה, רק בבית הכנסת משמרים מסורות מקדשיות כהניות, את המנורה ואת הפדיון הבן ואת הברכות לכהנים וכל הדברים האלה, רק בבית הכנסת, לא בבית המדרש.
בית הכנסת הוא המעוז הקורני. שם מלמדים את הילדים לקרוא, ואני רוצה להדגיש את העניין הזה. התחלתי את דבריי בזה שאנחנו מצויים ברב מערכת תרבותית. ברב המערכת התרבותית הזאת, אחד מהמוקדים שלה הוא בית המדרש, המקום שיושבים חכמי התורה שבעל פה, ודורשים בעל פה את הטקסט המקראי. דורשים אותו כמדרש, יוצרים בו הלכות, מסווגים אותו לקטגוריות שונות, עובדים עם חוטי השתי של הטקסט המקראי, וקולעים לתוכם חוטי ערב חדשים. הלכה, הגדה, ביאור, מדרש, כל מיני דברים נפלאים, שבמילה אחת אנחנו קוראים לה דברי חכמים. המאפיין לדברי החכמים הוא שהם לא כותבים. תורה שבעל פה פשוטה כמשמעה. למה הם לא כותבים? משום שהם אמרו שהם חותמים את הקנון המקראי. הם לא רוצים את הספר ה-25. 24 ספרים די בהם, לא יהיה ספר נוסף. הם מרשים רק ללמוד בעל פה וללמד בעל פה. אין ספר 25. הביטוי תורה שבעל פה פשוטה כמשמעה. פרופסור יעקב זוסמן כתב מחקר נהדר, שקוראים לו תורה שבעל פה על קוצו של יוד, פשוטה כמשמעה, כן? הוא טוען שעד לתקופת הכיבוש האסלאמי לא כתבו את התורה שבעל פה, הוא עבר על התלמוד הבבלי והתלמוד הירושלמי ועל המדרשים ועל המשנה והתוספתא וכל מה שיש לנו במכלול הגדול של דברי חכמים, הוא אמר אין עדות לשום ספר כתוב. יש אזכור של מגילת תענית, יש אזכור של ספר בן סירא, אבל לא את זה ולא את זה כתבו חכמים. הם לא כתבו, הם לימדו בעל פה. למה? כי אם יש לך ספר, אתה לא צריך לבוא למורה. אם אין לך ספר, אתה חייב לבוא לבית המדרש. הם דרשו והם לימדו להפליא, והם עסקו בלימוד תורה, אבל הם אסרו לכתוב. לעומת זאת, באותו זמן ובאותו מקום, נוצר מוקד תרבותי חדש, קוראים לו בית הכנסת. בבית הכנסת לומדים וכותבים. בבית הכנסת עובדים הסופרים הכהנים, ועובדים הסופרים המתורגמנים, ועובדים המורים, מורי ההוראה, ועובדים המתרגמים שמלמדים את הילדים, שלא כולם יודעים עברית צחה וקולחת. הם מתרגמים מעברית לארמית, מארמית לעברית. הם יוצרים שירים כדי לעזור לילדים ללמוד, והם כותבים תפילות קדושה יחד עם המלאכים. בבית הכנסת קוראים וכותבים ומלמדים את הילדים לקרוא, את כל הילדים. בבית המדרש קוראים ולא כותבים, דורשים בעל פה ולא כותבים, אסור לכתוב. כתוב שאסור לכתוב הלכות. זה גמרא מפורשת. בבית הכנסת כותבים שירות. עכשיו, אני חוזרת לטקסט שאני רוצה להתחיל לקרוא, למשכיל שיר עולת השבת. למשכיל אנחנו מכירים את זה מתהילים, שגם הם מיוחסים לדוד המלך. שיר עולת השבת. היו בשנה, על פי לוח השמש הכהני, 52 שבתות. השנה התחלקה לארבע תקופות חופפות. כל תקופה החלה ביום רביעי. לכל שבת היה תאריך קבוע. אם השנה התחילה ביום רביעי, נאמר באלף בניסן, השבת הראשונה תהיה תמיד ברביעי לניסן, השבת השנייה, ב-11 לניסן, השבת השלישית, ב-18 לניסן, השבת הרביעית, ב-25 לניסן, וכן הלאה וכן הלאה. אני חוזרת שוב, השנה מחולקת לארבעה חלקים. בכל תיאור של הפסיפסים יש לנו את המעגל של 12 החודשים, ויש לנו את ארבע עונות השנה, בדרך כלל בחורות עם פירות או פרחים על ראשן, יש את ארבע העונות, והרבה פעמים גם כתוב, אביב או סתיו חול, ארבע העונות הן המורשת הכהנית של חלוקת ארבע רוחות השמיים, וארבע עונות השנה, וארבע חיות המרכבה. מחלקים את המרחב לארבע ולשנים עשר, ארבעה, ארבע עונות, ארבע תקופות, ארבע רוחות השמיים, כל אלה רביעיות המרחב. עכשיו, בכל אחת מארבע עונות השנה, יש 13 שבתות, 13 כפול 7 זה 91, כלומר, בכל עונה יש 91 יום, 91 ימים של 13 שבתות, אם אנחנו מכפילים את זה בארבע, זה 364 ימים. בכל שנה בלוח הכהני
יש 364 ימים, יש 52 שבתות שמחולקות לארבע תקופות חופפות. כל תקופה מתחילה ביום רביעי, לכל יום בשנה יש תאריך קבוע, לכל חודש יש מספר ימים קבוע ואין שום קשר לירח. זה לוח שמשי מתמטי שעליו הייתה מבוססת כל עבודת המקדש. למשכיל, שיר עולת השבת ה-12, באחד ועשרים. עכשיו, בתורה תמיד סופרים מהקטן לגדול. כמה היו ימי שני שרה? 7 ו-20 ו-100. כלומר, אז באיזה תאריך אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על השבת ה-12. אתם זוכרים שאמרתי, בכל רבעון יש 13 שבתות. השבת ה-13 תמיד תהיה ב-28 לחודש השלישי, השישי, התשיעי וה-12. השבת ה-12 תהיה תמיד ב-21 לחודש השלישי, השישי, התשיעי וה-12. כל אחת מהתקופות חופפת אחת לשנייה, כל אחת מהשבתות חופפת לאותה שבת מקבילה בכל אחד מארבעת הרבעונים. אז אם אנחנו נמצאים בשבת ה-12, זה חייב להיות ב-21 לחודש השלישי, או ב-21 לחודש השישי, או ב-21 לחודש התשיעי, או ב-21 לחודש ה-12. עכשיו, מה אומרים הכהנים באותה שירה למשכיל? הללו לאלוהי נשיאי משני פלא, ורוממוהו בפי הכבוד. עכשיו, לכהנים בשמיים, אלה שקוראים להם כהני קורב, קוראים נשיאי פלא, כהני קורב, מלאכי קודש, והמון המון שמות נרדפים. עכשיו, הכהנים בארץ קוראים לכהנים בשמיים. תנסו לדמות לכם מקהלה, שחלק אחד שלה עומד על הארץ, וחלק בבית הכנסת, או בקומרן, או באיזשהו מקום שנמצאים מלאכים, נמצאים כהנים, והם קוראים למלאכים, כאילו, they call upon them, הם קוראים להם. הללו לאלוהי נשיאי משני פלא. המשני כאן זה כמו נשיאי משני, יש נשיאי ראש, יש נשיאי משני. הללו לאלוהי נשיאי משני פלא. ורוממוהו בפי הכבוד. במשכן אלוהי דעת יפולו לפניו הקרובים, וברכו בהרומם כל דממת אלוהים השקט, והמון רינה ברום כנפיהם, כל דממת אלוהים. תבנית כיסא מרכבה מברכים, ממעלה רקיע הקרובים, מבעד רקיע האור ירננו, ממתחת למושב כבודו. ובלכת האופנים, ישובו מלאכי קודש. אתם שומעים כאן את המילים שקראנו קודם מחזון המרכבה של יחזקאל. אופנים, גלגלים, קרובים, אלא מה? מה קורה כאן? כל הדמויות האלה מחזון יחזקאל, כל הדמויות האלה שנזכרו קודם, או בתיאור המשכן, או בתיאור המקדש, בספר מלאכים, או בספר יחזקאל, או בספר דברי הימים, כעת כולם הופכים להיות חלק ממקהלה שמימית. כי מה עשו הכהנים והלווים במקדש? הם עסקו בשירת הקודש. הכהנים שרו ליד המזבח, ליד מזבח העולה. הלווים שרו על מעלות המקדש. אנחנו נחזור לנקודה הזאת אחרי השיר הזה. עכשיו בינתיים אני חוזרת במהירות על השירים האלה, אני מבקשת שתשימו לב לכל הפעלים של התהילה והרינה והשירה, תנסו לתאר את הווקליזציה הליטורגית הנהדרת הזאת. הללו לאלוהי נשיאי משני פלא, ורוממוהו בפי הכבוד. במשכן אלוהי דעת יפולו לפניו הקרובים, וברכו בהרומם. כל דממת אלוהים. המשחק יפה הזה בין התהילה ובין הדממה, בין הברכה ובין השקט. כל דממת אלוהים השקט, והמון רינה ברום כנפיהם, הכנפיים שלהם מרננות. כל דממת אלוהים, תבנית כיסא מרכבה, מברכים ממה לרקיע הקרובים. מבעד רקיע האור ירנן מתחת מושב כבודו, יש פה כל הזמן למעלה ולמטה. רינה ושקט, רקיע וכיסא, מרכבה וקרובים. ובלכת האופנים, אופנים זה עוד אחת ממעלות הבריות השמימיות, כן, אופנים וגלגלים ומלאכים. ובלכת האופנים ישובו מלאכי קודש,
יצאו מבין גלגלי כבודו, כמראה אש רוחות קודש קודשים סביב. תזכרו, קודש הקודשים זה מה שהיה במשכן, זה מה שהיה במקדש, זה מה שמצוי בגן עדן, זה מה שמצוי בשבעה היכלות עליונים. הקודש הוא התחום הבלתי נראה, אבל הנשמע, אתה יכול לתאר אותו במילים, אין הגבלה על השפע המילולי. אתה לא יכול להגיד, אני רואה, אתה יכול להגיד, אני שומע. כמראה אש רוחות קודש קודשים סביב. מראה שיבולי אש בדמות חשמל. החשמל אתם זוכרים מחזון יחזקאל. כמראה אש רוחות קודש קודשים סביב. מראה שיבולי אש בדמות חשמל ומעשה נוגה. כל אלה מילים מחזון יחזקאל. ברוקמת כבוד צבעי פלא ממולח תואר. הביטוי ממולח תואר שייך לספר שמות למעשה הקטורת, לברית המלח, כל מה שקשור לכהנים בספר שמות לעבודת המשכן. לכהנים יש, כהנים מקבלים את ברית המלח, את ברית כהודת עולם, את עבודת המשכן. רוקמת כבוד זה קשור לרקמת הפרוכת, לרקמת הפרגוד. המילים רקמה ומטווה וממולח ותואר, כולם שייכים לעבודת המשכן. האופי הכהני של הטקסטים האלה מובהק ביותר. זה או חזון המרכבה של יחזקאל, או מילים מעבודת המשכן, מעבודת הקודש. אני חוזרת לשורה העליונה, כמראה אש רוחות קודש קודשים סביב. מראה שיבולי אש בדמות חשמל ומעשי נוגה, ברוקמת כבוד צבעי פלא ממולח תואר. רוחות אלוהים חיים, אני מזכירה לכם שספר בראשית מתחיל, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. רוחות אלוהים, כאן זה רוחות אלוהים ברבים, כי כל דבר בשירות עולת השבת זה במכפלות אינסופיות. רוחות אלוהים חיים מתהלכים תמיד עם כבוד מרכבות הפלא. עכשיו זה לא רק מרכבה אחת, יחזקאל ראה נוגה מרכבה אחת, הוא ראה מראה מרכבה, כאן המרכבות בלשון רבים. דוד דיבר על ולתבנית המרכבה הקרובים זהב. כאן יש לנו מרכבה בלשון רבים. רוחות אלוהים חיים מתהלכים תמיד עם כבוד מרכבות הפלא, וכל דיממת ברך בהמון לכתם, ברך מלשון ברכה כמובן, וכל דיממת ברך בהמון לכתם, גם בחזון המרכבה כל הזמן הם הולכות, החיות, חיות הקודש או הקרובים הולכים ובאים או הולכות ובאות, וכל דיממת ברך בהמון לכתם, והללו קודש במשוב דרכיהם. בהרומם ירוממו פלא, ובשובן יעמודו. תראו כמה דינמיקה יש שם, כמה תנועה לכל הכיוונים. תחשבו על מרכבות השמיים, תחשבו על הכוכבים במסילותם. איזה עוצמה של תנועה יש כל הזמן במסילות השמיים, במרכבות השמיים. בהרומם ירוממו פלא, ובשובן יעמודו. כל גילות רינה השקט, ודיממת ברך אלוהים בכל מחנה אלוהים, וכל תשבחות יצר מבין כל דגליהם בעובריהם יעמודו, וירננו כל פיקודיהם אחד אחד במעבדו. זה רק קטע מ-13 שירות עולות השבת, זה ממשיך ככה לאין ספור של שפע מילולי, המון המון תנועה, המון שירה, המון ברכה, המון תהילה, והמון מילים נרדפות לבריאות המרכבה. זה הפרק השני של מסורת המרכבה. ועוד אחד אחרון, ממגילת הברכות, ממגילות מדבר יהודה. רק רגע אחד ברשותכם. במגילת הברכות, ממגילות מדבר יהודה, ואתם זוכרים, הכהנים מברכים, הלוויים משוררים. במגילת הברכות, ממגילות מדבר יהודה, יש תיאור קצר של קודש הקודשים השמימי, ואני רוצה שוב שתזכרו את חזון המרכבה של יחזקאל, ואיך הוא מתרבה ומשתלב ומתעצם במסורת המרכבה של מגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש, ולא יוצא מן הכלל. כולן כהניות, כולן כתבי קודש, כולן עוסקות בעולמות עליונים, בעולם המלאכים הוא עולם המרכבה. מי שיושב על המרכבה זה הקדוש ברוך הוא, שלא מרבים לדבר בו, אלא מדברים על המרכבה
שהוא יושב עליה. מדברים הרבה על חיות המרכבה, על גלגלי המרכבה, ועל האופנים כל אלה דרגות שונות של חיות המרכבה. אבל על אלוהים אומרים רק מושב יקרחה, כלומר לא מתארים אותו, אלא מדברים על המושב של כבודו, יקר זה כבוד. מושב יקרחה, והדומי רגלי כבודך, במרומי עומדך, ומדרך קודשך, וברכבות כבודך, כרוביהמה, ואופניהמה, וכל סודיהמה, מוסדי אש ושביבי נוגה, וזוהרי הוד נהורי אורים ומאורי פלא, הוד והדר ורום וכבוד, וסוד קודש ומקור זוהר ורום תפארת פלא. תראו כמה עוצמה מילולית יש לתיאור העולמות העליונים. עכשיו אני רוצה עוד דיגרסיה אחת ברשותכם למשורר שמיוחסת לו השירות האלה. הכהן בן סירא מספר לנו בספר בן סירא שנכתב כשבני צדוק יהנו במקדש. כשבני צדוק עבדו בעבודת הקודש על פי הלוח שהסברתי לכם. כאשר יש ארבע עונות חופפות בשנה, ולכל עונה יש 13 שבתות, סך הכל 52 שבתות, בשנה שיש בה 364 ימים. ככה אומר הכהן בן סירא, הוא מדבר על דוד בן ישי, נעים זמירות ישראל. בכל ליבו האוהב עושהו, ובכל יום הללו תמיד. נגינות שיר לפני מזבח וכל מזמור בנבלים, נבל, כן, בכלי הנגינה, וכל מזמור בנבלים תיקן. נתן לחגים הדר ויתקן מועדים שנה בשנה. מאוד חשובים דבריו של בן סירא. הוא מספר לנו שדוד היה ידוע בתהילותיו, כל יום ויום, הייתה לו תהילה לכל יום ויום. נגינות שיר לפני המזבח, כלומר, הכהנים שוררו, רק הכהנים נמצאים ליד המזבח, אף אחד אחר לא, הכהנים שוררו לפני המזבח, וכל מזמור בנבלים, תיקן, הלוויים והם לבדם ניגנו על כלי הנגינה במקדש, נבלים וחלילים ומצילתיים כמתואר בתהילים, וכל מזמור בנבלים, תיקן, נתן לחגים הדר, תכף נראה איך הוא נתן להם הדר, הוא קידר אותם בשירים מיוחדים, ויתקן מועדים שנה בשנה. דוד המלך היה חלק עצום במסורת הכהנית, בדברי הימים ובספר שמואל, הוא זה שיסד את 24 משמרות הכהונה לפי ספר דברי הימים א' כ"ד, כמובן יש מסורות שונות על דוד, אבל במסורת הכהנית לדוד יש צביון יוצא דופן. עכשיו אנחנו קוראים את הטור שחותם את מגילת תהילים שמוצגת במוזיאון ישראל בהיכל הספר, כתובה בעברית נהדרת, וכתוב בה ככה. הקטע הזה נשאר בשלמותו בלי דילוגים והוא יפהפה. זה הקטע שחותם את מגילת תהילים, אתם רואים למטה כתוב, ה-11 ברח, זה צריך להיות כאן, רגע. המגילה נמצאה במערה 11 מקומרן, 11 QPS, PS Psalms, כלומר, מגילת תהילים מהמערה 11 בקומרן, הטור האחרון שחותם אותה. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש. לוח השמש הקבוע, לוח 52 השבתות ו-364 ימים, הוא הלוח שעל פיו דוד תיקן שירים לשבתות, למועדים ולכל ימי השנה ותהילים. נהיה תראות. עכשיו שוב, יש מסורות שונות על דוד, אבל המסורת הכהנית על דוד מספרת לנו ככה. ואני חוזרת שוב, זה ממגילת תהילים, ממגילות מדבר יהודה, שכולן ללא יוצא מן הכלל שירי, כולן כתבי קודש. ויהי דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש.
וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל. ואנשים, אנחנו מכירים גם מסורות אחרות, אצל הכהנים הוא היה, דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש. וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. זה מחמאה. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה. ויכתוב, אני מדגישה, הוא היה סופר, כן? ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה. ויכתוב תהילים 3600. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד, לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300. ולקורבן השבתות 2 ו-50 שיר. ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות, וליום הכיפורים 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר 6 ו-40 ו-400, ושיר לנגן על הפגועים 4, ויהי הכל 4,050, כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. עכשיו אתם מבינים שבמסורת הזו דוד הוא גם סופר וגם נביא וגם משורר וגם בעל השראה. אני אבאר במהירות את המספרים שכתובים. ויכתוב תהילים 3600. בכל שנה יש 360 ימים רגילים, כאשר מכפילים 12 כפול 30, יש 12 חודשים, בכל חודש יש 30 יום, אין שום קשר לירח, כל חודש יש בו 30 יום, 12 כפול 30 זה 360, לכל יום מ-360 ימי השנה חיבר נעים זמירות ישראל 10 תהילים, לכן יש לנו 3,600 תהילים. אחרי שהוא סיים ברוח אלוהים לכתוב, נסו אתם לכתוב תהילה אחת, הוא כתב 3,600. מצאנו הרבה מהם, לא מצאנו בהחלט 3,600, אבל מצאנו תהילים שלא הכרנו אצלנו. ולכתוב תהילים 3,600. את התהילים שרו רק הלוויים על מעלות המקדש. כל מה שבא אחר כך שרים רק הכהנים. תהילים, מלשון להלל את הבורא, זו מלאכתם של הלוויים. עכשיו מכאן ואילך השירות של הכהנים. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300. אמרתי, תמיד סופרים במקרא, מהקטן לגדול. 4 ו-60 ו-300 זה 364 בעברית שלנו. מה עושים בכל יום ימי השנה? ואיפה 4 הימים החסרים? שאמרתי קודם שיש 30 ימים בכל חודש, 12 חודשים שווים בשנה, חסר לנו 4, תכף נמצא אותם. עכשיו, כל יום מימי השנה, ימים רגילים וימים מיוחדים, מעלים את עולת התמיד בוקר וערב. עולה זה קורבן בעברית רגילה, עולה זה המילה המקראית, מחומש לכל הקורבנות. יש סוגים שונים של קורבנות שמפורטים בספר במדבר. עולה זה מלשון לעלות על המזבח, עולה. העולה זה כבשים או אלים או משהו, עזים, משהו מן הצון, כן? כבשים ובני צון. והעולה הזו נשרפת כליל לאדוני. איש איננו אוכל ממנה, איש איננו נהנה ממנה, היא רק יוצרת עמוד אשן וריח. ריח הניחוח הוא שעולה לאדוני, האשן הוא שנראה למרחוק. השינויים בעמוד האשן הם תוצאה של ההבדלים בסוגי הקורבנות שמקריבים. כל יום מקריבים את עולת התמיד, והיא קבועה והיא מפורטת מה היא צריך לכלול בה בספר במדבר. דוד חיבר שיר נפרד לכל יום מ-364 ימי השנה, ושיר לשורר לפני המזבח, על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300. אחרי שהוא סיים לחבר 364 שירים שרק הכהנים שרו אותם ליד המזבח של עולת התמיד, הוא המשיך לחבר ולקורבן השבתות 2 ו-50 שיר. מקודם אנחנו קראנו את שירת, עולת השבת ה-12, שזו אחת מאלה ולקורבן השבתות 2 ו-50 שיר, כן? מצאנו 13 משירות עולת השבת. אין לנו שום סיבה לפקפק במהימנות המידע בטור החותמת מגילת תהילים מקומרן, כי מצאנו חלקים ממה שכתובן.
ולקורבן השבתות 2.50 שיר, בשנה של 364 ימים, כשנחלק אותה לשבע, כן, יש 52 שבתות או 52 שבועות. הוא חיבר שיר נפלא לכל אחת מהשבתות, וכמו שראיתם כשקראנו, אלה שירים על המלאכים, על בריאות המרכבה, על כהני קורב וכן הלאה. עכשיו, אחרי שהוא סיים את השירים לכל 364 ימות השנה, ולכל 52 השבתות, הוא הוסיף שיר מיוחד לקורבן ראשי החודשים. יש 12 חודשים, צריך לראש חודש יש קורבן מיוחד, צריך לו שיר, ולכל ימי המועדות. יש 18 ימי מועדות, יש 7 מועדים בפרשת המועדות בספר ויקרא, אני אעבור על זה בקיצור נמרא, פסח, חג המצות, הנף העומר, שבועות, יום זיכרון תרועה, יום הכיפורים וחג הסוכות. אלה ואלה בלבד שבעת מועדי אדוני, סך הכל זה 18 ימים, כשמנקים את השבתות, בקורבן ראשי החודשים וימי המועדות ויום הכיפורים זה 30 שיר, כלומר 12 ועוד 18, ויהי כל השיר אשר דיבר, 6 ו-44, או 446 שירים, והנה עכשיו לימים החסרים מקודם, ושיר לנגן על הפגועים 4. מה זה הפגועים? המילה פגע בעברית מקראית היא פגש, ויפגע בו מלאך אלוהים, זה ויפגוש בו מלאך אלוהים. הימים הפגועים, אלה היום ה-31 בחודש השלישי, היום ה-31 בחודש השישי, היום ה-31 בחודש התשיעי, והיום ה-31 בחודש ה-12, או אם נגיד בחודשים שלנו, ברבעון הראשון יש לנו את את ניסן אייר סיוון, למד א' סיוון זה יום פגוע. ברבעון השני, רבעון הקיץ, יש לנו את תמוז אב אלול. למד א' באלול זה היום הפגוע. תמיד זה יהיה יום שלישי, משום שהרבעון תמיד יתחיל ביום רביעי, יום בריאת המאורות. אותו דבר, רבעון הבא, 31 לחודש השלישי, לחודש התשיעי, וה-31 לחודש ה-12, למד א' באדר. לכל אחד מהימים האלה הוא חיבר ושיר לנגן על הפגועים 4. אתם מבינים שעבודת הקודש תלויה בלוח. הלוח הוא לוח שמשי. השירים מכוונים ללוח של 364 ימים, תריסר חודשים של 30 יום, 4 ימים פגועים, 52 שבתות, 18 ימי המועדות, כשלכל אחד יש מועד קבוע. שום דבר לא תלוי בירח, שום דבר לא תלוי בעדות, הכל מתמטיקה פשוטה. בוודאי תקשו ותשאלו, ומה עם היום החסר? הרי בשנה אסטרונומית, כפי שידעו היטב, יש 365 ורבע ימים. מדי שנה שביעית, בשנת השמיטה, בין סוכות לפסח, לא היו באים למקדש. בשנת השמיטה היו מוסיפים שבוע לא ספור לפני חודש ניסן, נאמר בסוף חודש אדר. מדי 28 שנים הוסיפו שבועיים לא ספורים כדי לחפות על היום, על הרבע יום החסר. היה להם מאוד חשוב שא' בניסן, יום השוויון של האביב, יום רביעי, יתחיל כל שנה בכל רבעון ראשון. א' בתמוז, היום הארוך בשנה, יום רביעי, יתחיל את העונה השנייה או את התקופה השנייה, תקופת הקיץ, תמיד יום רביעי, תמיד, או יום השוויון האביבי והסתווי, באלף בניסן, באלף בתשרי, או היום הארוך בשנה, יום רביעי א' בתמוז, או יום רביעי א' תבט, היום הקצר בשנה, תחשבו על שעון של 12 ירחים, תחשבו על גלגל המזלות, בציר של השעות 12, 3, 6 ו-9 יש לנו את הרבעונים האלה שדיברתי עליהם, בכל רבעון 3 חודשים, בכל רבעון יש שם לעונה, ולכל אחד מהמושגים האלה חיבר נעים זמירות ישראל שיר או תהיל. עכשיו סיימנו כאן בעניין הזה, ויש לנו עוד דבר אחד שאנחנו רוצים לעבור עליו. מי עבר ממסורת המרכבה, מי עבר ממסורת המרכבה של בית שני למסורת המרכבה של אחרי החורבן? אמרתי, יש 3 פרקים במסורת המרכבה. הפרק השלישי הוא זה שהתחלנו בו, שירות ההיכלות שקראתי בהתחלה דבריי. הפרק הראשון הוא זה שהמשכנו בו, יחזקאל הכהן במראה המרכבה שלו בנוסח
נוגה מרכבה מקומה. ההמשך זה המסורת שקראנו עכשיו של כל מיני שירים ותהילות משירות הקודש, מכתבי הקודש, מקומרן. עכשיו, מה עבר מקומרן, ממסורת המרכבה הנהדרת של מגילות מדבר יהודה, מגילות קומרן שכולם כתבי קודש שלא יוצא מן הכלל, כולם בעלות צביון כהני נהדר, מרתק, לוח כהני, מקום מקודש, גן עדן, הר ציון, שבעה היכלות, מרכבה, הכל זה אלה מסורות כהניות, מקראיות, מלאכיות, שמורכבות על הלוח השמשי, על הלוח הכהני, על משמרות הכהונה, אלה שדוד הכין אותם, אלה שכתב להם שירים. המסורת המקראית הכהנית היא בעלת עוצמה רבה. אבל אחרי חורבן בית שני, ביטלה ההנהגה החדשה את מסורת הכהונה. לא היה יותר מקדש, לא היה יותר כהונה משרתת. כשהם פותחים את פרקי אבות, הם מוחקים את הכהונה. משה קיבל תורה מסידי, מסרה ליהושע, יהושע מסרה לזקנים, זקנים לנביאים. כלומר, אין כהנים במסורת חז"ל, פרקי אבות. הם מוחקים אותם, הם לא מעוניינים בהם. אבל למרות שחכמים לא מעוניינים בכהונה, מכל מיני סיבות שקשורות לכינוי צדוקים, שהוא כינוי גנאי למי שהם מתנגדים לו. הכהנים לעולם לא קוראים לעצמם צדוקים, הם קוראים לעצמם הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתה. למה הם מתפלמסים? כי הכהנים בעד כתיבה. הכהנים בעד כתיבה, החכמים אוסרים כתיבה. הכהנים בעד לוח שמשי קבוע שמתחיל באביב, החכמים בעד לוח משתנה שמתחיל בסתיו. הלוח של חכמים מתחיל בראש השנה בסתיו, ביום לא קבוע על פי הירח. הלוח של הכהנים מתחיל תמיד ביום רביעי, א' בניסן, יום השוויון של האביב. הם לא יכולים לחגוג ביחד. יש להם עולם ערכים שונה, לכן הם אומרים והתקרע העם על התורה ועל הברית, יש להם תורה שונה, יש להם לוח שונה, קרע שכזה לא היה לו קודם ולא אחר כך, לכן הם כותבים את מלחמת בני אור ובני חושך, את פשר חבקוק על הכהן הרשע כנגד הכהן הצדיק, לא נכנסת לכל זה, רק דבר אחד, מי שעובר ממסורת המרכבה של בית ראשון ו אמצע בית שני, לפני הספירה. למסורת המרכבה של אחרי חורבן בית שני, היא ספרות ההיכלות. הוא חנוך בן ירד. אתם כולכם מכירים אותו ולא זוכרים אותו. כולם זוכרים את הסיפור של ארבעה נכנסו לפרדס. אנחנו רוצים רק את הקצה. רבי עקיבא עלה בשלום וירד בשלום, עליו הכתוב אומר, מושכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך חדריו. מי זה ארבעה שנכנסו לפרדס? ארבעה נכנסו לפרדס, בן עזאי ובן זומה אחר ברבי עקיבא. אחד הציץ ומת, אחד הציץ ונפגע, אחד הציץ וקיצץ בנטיות, ואחד עלה בשלום וירד בשלום. בן עזאי הציץ ומת, עליו הכתוב, אני מדלגת על עליו הכתוב. בן זומה הציץ ונפגע. אלישע, זה אחר, הציץ וקיצץ בנטיעות. רבי עקיבא עלה בשלום וירד בשלום. עליו הכתוב אומר, מושכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך חדריו. אבל, מי לא נזכר כאן? מי חסר בנוסח הזה? מי חסר כאן? מי חסר? למה כותבים חכמים אין מפתירים במרכבה? אין דורשים במרכבה? למה הם אומרים את זה? אני אקריא עכשיו את הטקסט ממסכת חגיגה. שנייה. אני אקרא בתרגום. ראה את מטטרון שניתנה לו רשות לשבת ולכתוב את זכויות ישראל. אמר, למדתי מרבותיי שלמעלה אין לא ישיבה ולא תחרות ולא עורף ולא איפוי. שמה חס ושלום שתי רשויות הן? הוציאו למטטרון והיכו 60 מכות של אש. על מי מסופר כאן?
על אלישע בן אבויה הוא אחר, הוא הסיפור של ארבעה שנכנסו לפרדס. את מי הוא ראה? את הגיבור החמישי הנשכח הנסתר של ארבעה שנכנסו לפרדס. אני עוד פעם, ראה את מטטרון. מי זה מטטרון? מי זה מטטרון? מאיפה יש לנו את מטטרון? תכף נראה. בתרגום יונתן, בספר בראשית, כתוב בספר תולדות אדם, בפרק הנפלא, בפרק ה', על האדם השביעי בתולדות האדם. בכלל, המספר 7 זה המספר האהוב על הכהנים, הוא מלשון שבועה, הוא מלשון ברית. בבראשית ה' כ"ד כתוב, והתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. בתרגום המיוחס ליונתן, הופלא חנוך בקושטה קדם אדוני והליטו עם דיירי ערה, ארום את נגיד וסליק לרקיע במימר קדם אדוני, וקרא שמו מטטרון ספרה רב. עכשיו בתרגום, ועבד חנוך באמת לפני אדוני. אם אתם תוהים מה המקור של המילה פלחה, זה מפה, מארמית, פלח, פלח זה לעבוד, פלח, פלחה. ועבד חנוך באמת לפני אדוני ואיננו עם יושבי הארץ. כי נלקח והועלה למרום במאמר אדוני, וקרא שמו מטטרון הסופר הגדול. עכשיו, למילה מטטרון יש הרבה מאוד היגויים וכתבים, ואף אחד לא יודע את המשמעות המדויקת שלה, אבל לנו רק אכפת דבר אחד כרגע. הפסוק שיונתן, או המיוחס ליונתן, מתרגם הוא, והתהלה חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. על השאלה למה נלקח חנוך לשמיים, נכתבו 3 ספרים. ספר חנוך הראשון שכתוב שם שחנוך יושב בפרדס קושטה. פרדס זה גן עדן, מניין המילה פרדס? כי כאשר מתרגמי ספר בראשית, היו צריכים לתרגם לארמית או ליוונית את ספר בראשית. הם תרגמו בתרגום ה-70 את המילה גן עדן למילה פרדייס, פרדס. כאשר ספר חנוך, בערך באותה תקופה שנכתב תרגום ה-70, במאה השלישית, השנייה לפני הספירה, רצה להגיד שחנוך יושב בגן עדן, אז הוא כתב שהוא יושב בפרדס קושטה. אתם כולכם מכירים את המילה פרדייז מאנגלית, אבל המקור שלה זה פרדיסון, יווני, פרסי. פרדייז, פרדס, זה גן עדן. והתהלה חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים, אני חוזרת כאן לתרגום של התרגום, ועבד חנוך באמת לפני אדוני ואיננו עם יושבי הארץ, כי נלקח ועולה למרום במאמר אדוני, וקרא שמו מטטרון הסופר הגדול. מטטרון הוא הסופר הגדול. ספר היובלים, מגילות מדבר יהודה, מספר לנו, וילקח מתוך בני האדם, בגלל הפסוק, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים, הטקסט הכהני של ספר היובלים אומר, וילקח מתוך בני האדם, ונוליכהו אל גן עדן, שימו לב, גן עדן לגדולה, גן עדן פרדייס, גן עדן לגדולה ולכבוד, והנה הוא שם כותב דין ומשפט לעולם. תזכרו, הכהנים כותבים, הגיבור שלהם הוא הגיבור הכותב, חנוך הסופר הגדול, חנוך בן ירד שנלקח אל האלוהים. למה הוא נלקח אל האלוהים? כדי ללמוד, לקרוא ולכתוב מן המלאכים. מה הדבר הראשון שהם לימדו אותו? לחשב לוח, הלוח שהסברתי לכם מקודם. ואני חוזרת לספר היובלים. וילקח מתוך בני האדם ונוליכהו אל גן עדן, לגדולה ולכבוד. והנה הוא שם כותב דין ומשפט לעולם, ובעבורו לא הביא אדוני מי המבול על כל ארץ עדן, כי שם ניתן לאות למען יעיד לכל בני האדם, להגיד כל מעשי הדורות עד יום הדין, ויקטר קטורת, הוא כהן, הכהן הראשון שמקטיר קטורת זה כהן, חנוך, ויקטר קטורת בית המקדש, לא סתם קטורת, אלא קטורת בית המקדש, אשר נרצה בעיני אדוני בהר הדרום הוא הר הקטורת. עכשיו, חנוך יושב בפרדס. מי הם הארבעה שנכנסו לפרדס? חנוך נלקח לגן עדן, נכון? עוד פעם הפסוק, והתהלה חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. לא הוא העלה את עצמו, אלא אלוהים לקח אותו. מה עושים ארבעה שנכנסו לפרדס?
ארבעה נכנסו לפרדס, כן? זה פועל יוצא וזה פועל עומד. חנוך נלקח לשמיים, ארבעה נכנסו לפרדס ביוזמתם. את מי הם פוגשים שם? את חנוך מטטרון. חנוך מטטרון שיושב וכותב מאז הדור השביעי לדורות האדם, יושב בגן עדן, הוא הגיבור של הסדר הכהני, ספר חנוך הראשון נכתב עליו בארמית, ספר חנוך השני נכתב עליו ביוונית, בסלאבית, ספר חנוך השלישי, שבו נפתחת ספרות ההיכלות, נכתב עליו בעברית נהדרת, חנוך הוא הגיבור, אבל מה מספרים עליו חכמים? שהוא חטף 60 פולסה דנורה. כלומר, מספר לנו, בפתיחת ספר ההיכלות, מספר לנו אותו חנוך בן ירד, זה שהרגע קראתי עליו בספר היובלים, איך קרה שהוא נלקח לשמיים. הוא מתאר מה היה, ובזה בטקסטים האלה אני מסיים. הניח הקדוש ברוך הוא, זה כאילו התיאור שלו, של והתהלה חנוך את אלוהים בעינינו, כי לקח אותו אלוהים. הנה, אני מתחילה מ-17. והתהלה חנוך את האלוהים ועינינו, כי לקח אותו אלוהים. עכשיו אני קוראת מספר היכלות, הוא ספר חנוך השלישי, זה הטקסט שפותח את הסינופסיס לספרות היכלות. אמר רבי ישמעאל, כשעליתי למרום, רבי ישמעאל, זה רבי ישמעאל כהן גדול, שמוכר לנו ממסורת ברכות, שהוא נכנס לפני ולפנים, אמר רבי ישמעאל, כשעליתי למרום להסתכל בצפייתי במרכבה, הייתי נכנס בשישה היכלות, אתם מבינים למה קוראים לזה ספרות ההיכלות, בספרות המרכבה, הייתי נכנס בשישה היכלות, חדר בתוך חדר, וכיוון שהגעתי לפתח היכל השביעי, עמדתי בתפילה, מיד זימן לי, שימו לב, ההיכל השביעי, מיד זימן לי הקדוש ברוך הוא את חנוך מטטרון עבדו, חנוך שלנו מספר היובלים, הוא עכשיו חנוך מטטרון עבדו, שקוראים לו מלאך שר הפנים. חנוך נולד אדם, השביעי בדורות האדם. לאבא שלו קראו ירד, לאמא שלו קראו עדנה או ברכה בת רצוי אל, לבן שלו קראו מתושלה, חנוך הוא בשר ודם, אבל הוא נלקח לשמיים והפך למטטרון מלאך שר הפנים. ישמעאל, מעשרת הרוגי מלכות, עלה לשמיים בעמוד הידוע לידעי חן, ירד למרכבה, עלה להיכל השביעי, עמד בתפילה ודאג מאוד. מיד זימן לי הקדוש ברוך הוא את חנוך מטטרון עבדו, מלאך שר הפנים, הוא פרח בכנפיו ויצא לקראתי בשמחה רבה, ואמר לי, בוא בשלום שנתרצית לפני מלך רם וניסה להסתכל בדמות המרכבה. אמר רבי ישמעאל, אמר לי מטטרון מלאך שר הפנים, כשלקחני הברוך הוא מבני דור המבול, העלני בכנפי רוח, שכינה לרקיע העליון, והכניסני לתוך פלטרים גדולים שברום ערבות רקיע, ששם כיסא הכבוד של שכינה ומרכבה, ועמידני לשמש כל יום ויום את כיסא הכבוד, זה מספר היכלות. הניח, זה, אני ממשיכה מאותו טקסט, הניח הקדוש ברוך הוא ידו עליי וברכני, הדובר הוא חנוך, הוא מתאר לרבי ישמעאל את העלייה שלו לשמיים. הניח הקדוש ברוך הוא ידו עליי וברכני 1,365,000 ברכות. עכשיו, תארו לכם את המימדים, את הגדלים האינסופיים. ורוממני והוגבתי כשיעור אורכו ורוחבו של עולם, והעלה לי 72 כנפיים, 36 כנפיים מצד אחד ו36 מצד אחר, וכל כנף וכנף כמלוא עולם, וקבע בו 365,000 עיניים, זה לא סתם רמיזה ללוח השמש שיש בו 365 ימים, וכל עין ועין כמאור הגדול, המאור הגדול זה השמש של ברית עולם עם בית דוד, ולא הניח ממין של זיו, ולא ממיני זוהר, תואר, יופי, שבח אורות שבעולם שלו קבע בי. גילה לי הברוך הוא מאז כל סתרי תורה וכל רזי חוכמה, ואין דבר במרום ובעומק עולם שנעלם ממני. בתחילה הייתי יושב, עכשיו הוא מספר, אחרי שהוא סיפר לנו את ההדרה שלו, את הגדולה שלו, את הברכה שלו, עכשיו הוא מספר את הרגע הנורא, שבו ארבעה נכנסו לפרדס, איש לא הזמין אותם, ואת הטעות של אלישע אחר, שהוא ראה אותו, אחרי שהוא תיאר את הגודל ואת האימה ואת העוצמה שלו. בתחילה הייתי יושב על כיסא הכבוד, על כיסא כבוד גדול, בפתח היכל שביעי,
ודנתי את כל בני מרומים, וכיוון שבא אחר להסתכל בצפיית המרכבה, ונתן עיניו בי, כשראה אותי שאני יושב כיסא כמלך, ומלאכי השרת היו עומדים כעבדים, באותה שעה פתח את פי ואמר, ודאי שתי רשויות בשמיים. באותה שעה בא נפיאל, אדוני השר הנכבד, משליחות של הברוך הוא, והיקני 60 פולסאות של אור, והעמידני על רגליי. הביטוי הנורא פולסא דנורא, שחזר לחיינו עם רצח רבין, זה מקורו. חנוך מטטרון, הגיבור של ספרות ההיכלות, הגיבור של ספר חנוך של המסורת הכהנית, האדם שהביא משמיים את לוח השמש של 364 ימים, הגיבור הזה הוא שחטף מכות, 60 פולסאות של אש, 60 פולסאות של אור, בגלל שאלישע אחר טעה בו, הוא ראה וטעה. לכן אומרים חז"ל, אין דורשים במרכבה, אסור לדרוש במרכבה, אבל הם אומרים, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. עכשיו, את המשפט האחרון שמתאר את חנוך בן ירד ככהן גדול. גם ספרות ההיכלות היא בעלת צביון כהני מובהק. וחיה אחת עולה על השרפים, ויורדת על משכן הנער ששמו מטטרון, ואומרת בקול גדול, והנער הזה ששמו מטטרון מביא אש חרישית, ונותן באוזני החיות כדי שלא ישמעו את כל הדיבור של הקדוש ברוך הוא, ואת השם המפורש שהנער ששמו מטטרון מזכיר באותה שעה, בשבעה קולות, בשמו החי והטהור והנכבד והנורא, בדיוק כמו שהכהן הגדול ביום הכיפורים במקדש, היה אומר את השם המפורש, ואסור היה לשמוע את זה לאף אחד. ואז הוא אומר ב... יש עוד ועוד תיאורים, אבל אני אפסיק כאן, אני רק אומר את המשפט הסיכום. הגיבור של הסדר הכהני, חנוך בן ירד, הוא זה שהסדר החכמי הופך אותו לאנוש, למושפל, על לא עוול בכפו. זה אלישע אחר שטעה בו, אבל חנוך מטטרון הוא זה שרבי עקיבא, היחיד שיצא בשלום וירד בשלום, הוא היחיד שרבי עקיבא מתאר אותו כמי שהודח, כמי שהושפל, כמי שהוקה, כמי שנענש. מי זה רבי עקיבא? רבי עקיבא זה הגיבור של חכמים. אבל מה עושה ספרות ההיכלות? היא לוקחת את רבי עקיבא שנכנס לפרדס, את רבי עקיבא מעשרת הרוגי מלכות, היא מייחסת את היכלות זוטרתי, זה שקראתי את התיאור של קלסטר פניו כדמות הרוח, כדמות נשמה, והיא אומרת, גם אם אנחנו מקבלים את המסורת שלכם של השפלת מטטרון רגע אחד, אנחנו כותבים אלף קטעים מסוג אלה שקראתי לכם על גדולת מטטרון, על שבחי מטטרון, על שבעה היכלות עליונים, על השירות שהוא הביא, על השירות שהוא שם. הם ממשיכים את מסורת שירת הקודש הכהנית מקומרן. הם ממשיכים את מסורת שירות המרכבה מקומרן. הם ממשיכים את חנוך בן ירד בתור מטטרון מקומרן. הם מוסיפים דברים רבים נוספים. אבל הם רואים את ההיכל השביעי, את שבעת ההיכלות, את שבע המרכבות, את נערות האש והגלגלים והאופנים והקרובים והמרכבה, ויוצרים עולם שלם, עולם המרכבה, שכל כולו פרי לשון הקודש, הדמיון היוצר, ההשראה והכתיבה, חייבים לכתוב. עוד אחד אחרון בדיוק, אני יודעת שאני חורגת מהזמן, הנה, תראו עוד משפט אחד, וביקשו, רק המשפט הזה, מיד באו וביקשו, ביקשנו ממנו, מהרב שלהם, מי הוא מיורדי מרכבה ולא מיורדי מרכבה. אמר לנו, אלו בני אדם שהיו לוקחים אותם יורדי מרכבה ומעמידים אותם למעלה מהם, ומושיבים אותם לפניהם ואומרים להם, צפו וראו והאזין, שימי לב, שימו לב עוד פעם, מי הוא מיורדי מרכבה ולא מיורדי מרכבה, ואמר לנו, אלו בני אדם שהיו לוקחים אותם יורדי מרכבה, ומעמידים אותם למעלה מהם, ומושיבים אותם לפניהם ואומרים להם,
צפו וראו והאזינו וכתבו כל מה שאנחנו אומרים. המסורת הכהנית היא מסורת כתובה, חייבים לכתוב, כי אין לה דברים קיום אם הם לא כתובים. וכתבו כל מה שאנו אומרים וכל מה שאנו שומעים מלפני כיסא הכבוד. כלומר, יש קבוצה שעולה לעולמות עליונים ורואה ומתארת, ויש קבוצה שכותבת את מה שהיא מתארת. מיד באו כל גיבורי תורה של חבורה וכל אדירי ישיבה, ועמדו על רגליהם לפני רבי נחוניה בן הקנה, והוא אומר, והם נופלים על פניהם, והסופרים כותבים. עזרא הסופר היה כהן גדול, הסופרים הם כהנים, הסופרים עובדים בבתי הכנסת יחד עם המתורגמנים, יחד עם המורים. עולם הכתב הוא עולם כהני של בית כנסת, של הקדושה, של המלאכים, של ספרות ההיכלות, של מסורת המרכבה, ועולם בית המדרש הוא עולם חכמים שאצלם אין מלאכים, אין במשנה מלאכים, אסור לדרוש במרכבה, אסור לכתוב, מפתחים את התורה שבעל פה, את הלוח הירחי, ממציאים חג בשם ראש השנה, ואומרים שהכהנים לבית צדוק, אלה שכתבו ספרייה נפלאה, הם צדוקים שהם כופרים ואפיקורסים. גם אז הייתה פוליטיקה וחילוקי דעות וכוח וגניזה וצנזורה, מעט ממה שניצל בידינו, מכל מה שגנזו ומחקו, הבאתי לפניכם. כל השאר כתוב, אתם יכולים למצוא את הכל כתוב במאמרים ובספרים שלי על ספרות ההיכלות ומסורת המרכבה. תודה רבה לכם על אורך הרוח ועל ההאזנה. יש למישהו שאלות? יש כאן, אני רואה שיש שאלות בצ'אט, תכף נראה. איסור לעשות פזל במסכה. רק שנייה, אני נפתח את הצ'אט ונראה. טוב, את יפה כמלאך, תודה רבה. לא שומעים טוב, אולי אפשר להגביר את הוולום. טוב, השתדלנו, איך מסתדרת צורת ארון הקודש והקרובים. תראו חברים, על מה שכתוב במקרא, אי אפשר להלין עליי. המקרא אומר שכל מה שאסור להסתכל בו, כן, כל מה שאסור להסתכל בו נמצא בקודש הקודשים. איש איננו נכנס לקודש הקודשים, מלבד הכהן הגדול, פעם אחת בשנה ביום הכיפורים, מאחורי מסך עבה של קטורת. הוא איננו רואה שום דבר, הוא שומע. בספרות ההיכלות כתוב מה הוא שומע. את הקרובים משוררים ומשיקים את הכנפיים. אבל שוב, זו מסורת ענקית, יש אלפי קטעים. קראנו מעט מזער. הכל מודפס, הכל מצוי בטקסטים, אתם יכולים למצוא ולחפש בכוחות עצמכם. תודה רבה, מדהים, מדהים, מדהים. תודה רבה, מחקר מעמיק. תודה רבה לפרופסור רחל אליאור על הערב המיוחד במינו הזה, שעקבנו אחרי כל מילה ולמדנו הרבה, ונמשיך ללמוד ממנה בשנים הבאות. אני מבין שהרבנות של היום היא הרבנות חז"ל, ואין מה לדבר על שנת השמש וכן הלאה. אין, זה לא היה בעולם, מעולם. תראה, איך אומרים, מה אנחנו יכולים לעשות? תמיד יש מסורת, יש מסורת הגמונית, ויש מסורת שנדחקת לצדדים. המסורת ההגמונית הייתה מסורת חז"ל, מכל מיני סיבות. אבל המסורת הכהנית קיימת גם היא. מסורת חז"ל הייתה יכולה למצוא מענה לכל קהילה יהודית, גם בלי מקדש וגם בלי כהונה. המסורת הכהנית דאגה לבית כנסת בכל קהילה מקהילות ישראל. בתי הכנסת התחילו כמוקד כהני. בתי הכנסת התחילו כמקום של מלאכים וקדושה וטקסטים כתובים והוראה. אחר כך, הן בתי הכנסת והן בתי המדרש התאחדו פנים רבות כשיצאנו לגלות ולא יכולנו להרשות לעצמנו להתרחב, האם צריכים להצטמצם ובסוד לא להרגיז את הפגנים ולא להרגיז את הנוצרים ולא להרגיז את המוסלמים, היינו צריכים לעשות התאמות שונות. אבל התחלנו משני מוקדים. התחלנו מהמסורת הכהנית המקראית המקודשת שממשיכה במסורת של הכהנים לבית צדוק ובמגילות מדבר יהודה, היה קטע קשה מאוד בזמן הכהנים המתייבנים והכהנים לבית חשמונאי והכהנים שמינה הורדוס. ברור. Oh.
הכהונה הפכה להיות למגונה בידי חוגים שונים. זה לא הכהנים לבית צדוק שמגנים אותם. זה הצדוקים, שזה שם כולל לכל הכהנים הלא לגיטימיים שהיו במאות האחרונים. כן? ההיסטוריה ומאבקי הכוח והפוליטיקה היו תמיד, השאלה תמיד באיזה נקודה היסטורית מתחילים את הבירור. חשוב לנו לזכור, יש לנו את המכלול המקראי הנפלא מהאלף הראשון לפני הספירה, הוא נערך בנוסח הסופי שלו רק בידי חכמים. כשהם ערכו את המקרא בין חורבן בית שני בשנת 70, ובין מרד בר כוכבא, 132-135, הם אסרו על המשך הכתיבה. הכהנים לא הקשיבו להם, הכהנים המשיכו לכתוב, הכהנים המשיכו לכתוב תפילות, הכהנים המשיכו לכתוב ברכות, הכהנים המשיכו לכתוב את ספרות ההיכלות. הכהנים ואלה שהצטרפו אליהם, משוררים וסופרים ומתורגמים, מתורגמנים, הם לא אסרו על אף אחד להצטרף אליהם, להפך, הם לימדו את כל ישראל מאז שמשה אמר להם, יורו תורתך ליעקב ומשפטיך לישראל. הם עשו את זה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. הם עשו את זה בנאמנות בלתי פוסקת. תודות להם ולעברית הנהדרת שלהם, כולנו מדברים עברית עד היום. שוב תודה, המון תודה. להתראות בעתיד. שמחתי. תודה רבה. תודה על אורך רוחכם, סליחה על אריכות הזמן, אבל זה באמת טיפה מים של אלף דברים שאפשר עוד להמשיך ולומר. נפלא, נפלא. עוד נצטרך. תודה רבה, תודה רבה.